אנחנו מדברים על נהדר בשם אדם ספיה, כבן 29. ביום ראשון, בשעה 11, הוא נכנס לים בחוף לא מוכרז, ומאז עבד איתו קשר עין, ומאז בעצם אנחנו בחיפושים עם כוחות רבים, כולל יחידת צוללנים, כולל כוחות צהליים, כולל מסוק ושיטור ימי. היום אנחנו בעצם ביום השלישי של החיפושים. הים נרגע, כמו שאתם יכולים לראות, בימים האחרונים הייתה שערה והים היה גבוה עם הרבולות. היום הראות יותר טובה והים קצת יותר רגוע. אנחנו ממשיכים את החיפושים. נמצאים איתנו גם הפרשים שיסרקו את קו החוף עד חוף הבונים ועד השייטת. תכף הצוללנים יבדקו את הים ואת הזרמים ויקבלו החלטה אם נכנסים לבפנים. אנחנו מבחינתנו ממשיכים בשלנו, כולל שיטור ימי שנותן לנו גיבוי מהים, כולל מסוק שיגיע בשעה 12, ניתן לנו חוזי מהאוויר, כולל סריקות שלנו על ציר החוף.